שלום לתושבי אשקלון. היום אנחנו פותחים את סדרת הראיונות עם המועמדים לראשות העיר אשקלון ולמועצת העיר. כל המועמדים ללא יוצא מהכלל יוזמנו להציג את משנתם. אנחנו כאן ננסה לתת לתושבי אשקלון את התשובות מפיהם של המועמדים, אבל את הבחירה התושבים עצמם יעשו. תחליטו מי יותר טוב. ועכשיו אנחנו פונים ליושב ראש המרחב אשקלון בהסתדרות, רמי גואטה, שלום. שלום, מרסי, בוקר טוב. רמי, לפני 8 שנים, כשרצית להתמודד למועצת העיר, היית בעצם יושב ראש ועד עובדי חברת אשות. מה ההבדל? איפה יותר חזק? אז יותר מ8 שנים, כי אני כבר פה בהסתדרות או למועצת העיר, כבר הולך על הקדנציה השלישית, אבל זה כוח וזה כוח. המסר הוא הפעילות הציבורית. ושם הייתה פעילות ציבורית לטובת עובדי השוט, ופה יש פעילות ציבורית לטובת כלל התושבים באשקלון. אבל אני שיק אחד לשני. מה נבחרת קודם, כיושב ראש ההסתדרות או כחבר מועצת עיר? נבחרתי קודם כל כיושב ראש ההסתדרות במרחב, התמודדתי מטעם עשייה שהקמנו ביחד עם אמיר פרץ, ובפעם שעברה ברשימה עצמאית, ועכשיו בשילוב של הרשימה העצמאית שלי, שפורסת את כנפיה גם על מפלגת העבודה. מה זה בעצם נותן לך להיות בשני תפקידים כל כך מרכזיים, גם חבר מועצת עיר שאתה צריך להשקיע שם זמן ולבוא לישיבות, אתה לא מקבל שכר שם, אתה מקבל את השכר מההסתדרות, בשביל מה לך את זה? כי גם כשאתה מצליח לעזור לילד קטן בבית ספר, או בדבר גדול שאני אציין אותו עכשיו, מפעל ההזנה בבתי ספר, שיש כל מיני חברי מועצה שמנסים לשים את הטיקט עליו שהם עשו אותו, את מפעל ההזנה בבתי ספר, הארוחות החמות, אני הבאתי את זה בקדנציה של רוני מעצרי. אז אני יכול לרשום לעצמי סיפוק רב כשאותם ילדים מקבלים את החמדשית ואוכלים. ולמלא לא הייתי חבר מועצת עיר, לא הייתי מצליח להשיג את זה, וזה רק דוגמה, ואני יכול לציין עוד דוגמאות שהן לטובת כלל תושבי אשקלון, שלמלא אני לא במועצת העיר, אז הם בוודאי לא היו קיימים. חוץ ממפעל ההזנה, איזה עוד הישגים למשל? סליחה, לא יכולת להשיג כיושב ראש המרחב, ואתה יכול להשיג כחבר מועצת עיר. אני אגיד, לדוגמה, למלא לא הייתי חבר מועצת עיר, אז כל הנושא שמדברים עליו, תיירות באשקלון ותיירות, החוף, החורף שנפתח בידי חורף, כשנסגרות תחנות ההצלה, לא היה קיים, כי גם זה הישג אישי שלי בתקופת רוני מעצרי בקדנציה הקודמת. וזה דבר שנהנים בו כלל התושבים באשקלון. זה דברים שבאים מתוך שולחן המועצה, ולמלא היותי חבר מועצת עיר, שנגזר ממנו יושב ראש מתי של העסקים הקטנים, אז העסקים הקטנים פה באשקלון היו ממשיכים עדיין לדשדש בלי לדעת שקיים מתי. אני לקחתי מתי שאף אחד לא ידע עליו והנפתי אותו לגבעים. פתחתי קרן להלוואות ביחד עם יהדות בולטימור. במלחמת עמוד ענן האחרונה הבאתי פה 16 מיליון שקל לעיר הזאת. ופיתחתי את התחום הזה שגם מייצר מקומות עבודה. אני רואה בפרסומים אלפי מקומות עבודה. מה אחוז האבטלה היום באשקלון? עומדים על סביב 5.5%. שזה נמוך ביחס שזה בממוצע, למספרים הארציים? הוא נמוך ביחס למספרים הארציים. זה לא טוב, אנחנו עדיין צריכים לשפר ברמה של להביא איזה מפעלים מתקדמים יותר, ואני עושה בפעילות בעניין הזה. אני לא בא לידי ביטוי בתקשורת בעניין הזה, כי אני מאוד זהיר. אבל אני מוכן היום לפתוח ולהגיד שגם אני וגם ראש העיר בני וקנין עושים מאמץ גדול להביא חלק ממפעלי התעש שאמורים לרדת לנגב עם עזיבתם ברמת השרון, מפעלי מתכת מתקדמים כדוגמת השוט, שנותנים פה, שיתנו פה המון עבודה. במסגרת היותי יושב ראש מתי, כל עסק שנפתח, אפילו דוכן פלאפל, זה 3-4 מקומות עבודה. כן, אבל ביום יום מייצר מאוד מקומות עבודה. אני רואה שלטים בעיר, אני נכנס לעיר, אני מסתובב בעיר, אני רואה 10,000 מקומות עבודה חדשים. כן. זה מישהו מפנטז? זה אולי מישהו רוצה, אבל המציאות היא שונה. איך מגיעים לכמות כזאת בכלל? אני אגיד את דעתי, יוסי, במילה אחת.
אני לא מדבר בסיסמאות, אותי תבדקו בקבלות, זה מה שאני אומר. לא, אבל אני רוצה שיתייחס לספציפית. האם ניתן, לשאלה הספציפית הזו, האם ניתן בכלל לייצר 10,000 מקומות עבודה בחמש שנים, בקדנציה? לפי דעתי זו אמרה יותר מדי יומרנית. אז מה, היא אמרה לשם אמרה? היא אמרה שהיא תופסת טוב בקרב הציבור, במיוחד הציבור שמחפש היום, אנחנו לא משופעים במקומות עבודה מהסוג כמו השוד וחברת חשמל, אבל אני יכול להגיד לך שתחנה דורת שמוקמת היום בקצא, אני חלק ממנה, היא למלא התערבות שלי ביחד עם עובדי קצא, אז היא מוקמת במקום אחר, היא תספק פה באשקלון קרוב ל-200 מקומות עבודה, היא למלא המאבק שלי על ההכשרה המקצועית להכשיר חשמלאים וחרטים וקרסמים ומסגרים, חלק מהחבר'ה שלנו הצעירים אין להם מה לעשות פה בעיר הזאת, אז זו עשייה, לא לבוא, ככה מייצרים מקומות עבודה, אבל גם אם אותו אחד שחושב לעשות 10,000 מקומות עבודה בחמש שנים, או שהוא לא מכיר את המערכות, או שזה הולכים על לתפוס הציבור או לא לתפוס הציבור. אני רוצה לשאול אותך, דיברת על רוני מצרי, שדווקא בקדנציה שלו כן. ביצע את המהלכים שהם היו לטובת הציבור. כן. אתה חושב שהוא פספוס שהוא לא המשיך לעוד קדנציה? הציבור אמר את שלו בעניין רוני. רוני הוא איש עם כישרונות, ברוך כישרונות אפילו הייתי אומר, אבל רוני לא השתלב בתוך הציבוריות האשקלונית. מה, הוא אאוטסיידר? לא, הוא בחור טוב. אצלו הדברים נעשו בגדר המלצה. אתה אומר, ראש עיר לא יכול להיות בחור טוב. לא, אצלו הדברים נעשו בגדר המלצה, לא בגדר ביצוע. זה יש הבדל בין... אבל בכל זאת הצלחת לייצר את זה. הצלחתי, כן, בוודאי. מתוך הבנה, מתוך שכנוע, מתוך ראייה, של גם לשכנע את הפקידות המתאימה בעירייה. זה לא שאתה בא מתוך כוח. אל תשכח שאני בשתי הקדנציות האלה עם מנדט אחד. אם היה לי הרבה יותר, אז בוודאי. אני מקווה שהפעם הזו אני בוער בי לעשות עוד דברים, יוסי, שלא הצלחנו להגיע אליהם, שחלק מהם אתה גם מכיר אותם באופן אישי. ואם אני אקבל את הכוח המתאים, אני בולדוזר, אני מזיז. אני חושב זה הפעם הראשונה שאתה גם מתחבר למפלגת העבודה. מפלגת האם שלך יש לומר, אבל נכון. כל הזמן רצת ברשימה עצמאית, מפלגת העבודה ויתרה על הריצה כמפלגת העבודה ובאה לרוץ איתך ברשימה עצמאית. כן. כמה זה יכול לעזור לך להביא את המנדט השני? לא עשינו את זה בגלל המנדט השני, עשינו את זה מתוך הכרה שמפלגת העבודה מכירה בפעילות החברתית שלי, שזה הטיקט שלה, מתוך ההישגים שעשיתי בקדנציות הקודמות, אבל בוודאי שאנשי מפלגת העבודה שיש להם את האג'נדה שלהם, צריכים לראות בי כתובת, ואני מקווה מאוד בעזרת השם שאנחנו נגדיל את הכוח שלנו, על מנת לקיים, אני אומר לך, אני מסתובב, אני לא רואה בקרב המועמדים מצע בחירות שמדבר על דברים ספציפיים. כמו למשל? כמו למשל, אני מוביל בית ספר לכדורגל, אתה איש ספורט יוסי הרבה שנים, אתה יודע את זה. יש ילדים שההורים שלהם, הפרוטה לא מצויה בכיסם, וכשהם מגיעים לאגודה, שולחים אותם הביתה. זה תפקידה של העירייה לפתוח פה בתי ספר לספורט וכדורגל. אבל יש כמה. יש כמה לא ברמה, כמו שאותם ילדים רוצים להיות תחת האגודה של הפועל. את זה אנחנו נעשה, נלמד את זה מערים אחרות. זה קיים בבני יהודה, בשכונת התקווה, זה קיים ברחובות, עם ניר לוין. יהיה מודל כזה בעזרת השם גם באשקלון, רק שאני אקבל את הכוח. זה טוב שאתה מדבר על הספורט, כי אני יודע שהרבה ערים אין להם מגרשים כדי להכיל את כל כמות הילדים כמו תל אביב. שרוצים באמת לבוא לבתי ספר לכדורגל. אשקלון, יש לה יותר מדי מגרשים לטעמי, לדעתי גם, אבל אין מספיק ילדים שבאים כדי לנצל את הדברים. לא, הייתי אומר שיש ילדים שלא מעיזים לבוא בגלל התשלום בעניין הזה. אבל יש בתי ספר בתוך המתנסים. מראש הם מבטרים, ואני מקווה שאנחנו ניקח את זה בצורה מסודרת, בצורה מאורגנת, ונצליח לייצר פה דברים שגם שקורים, מה שטוב לרחובות, למה לא טוב לאשקלון, מה שטוב לתל אביב, בני יהודה, שכונת התקווה, למה לא טוב לאשקלון. אני חושב שההתנהלות של קבוצת כדורגל תחת ההסתדרות היא הרבה יותר טובה מאשר בעלים פרטיים? לא, אני לא חושב, ההסתדרות מזמן ויתרה על חלקה בעניין הזה, אבל אני חושב שזה בסדר שהיא מוחזקת אצל בעלים, ושהרשות צריכה להיות מעורבת, קרי הרשות המקומית עם התקציבים, וצריך למצוא את הבלנס, את האיזונים המתאימים בשביל לקיים... אבל הקהל לא בא למגרש. צריך לדאוג שהקהל יבוא למגרש. אנחנו
איך, יוסי, אתה מכיר את הדברים? כן, איך, תספר לי. אני למה לא משווקים את הקבוצות נכון? הכל יכול להיות. יכול להיות שהקבוצות לא משווקות נכון, ויכול מאוד להיות שהקהל התייאש מזה שרגילים לראות את הפועל אשקלון בליגה העליונה. אני זוכר את עצמי ילד, אני גר בסמוך לאצטדיון, בעתיקות ב', מרחק הליכה. אני זוכר את עצמי ימים שלמים, שבתות שלמות, צמוד לגדר ומסתכל, ואוהד את גליקה ואת עמוס בוחבזה ואת גד ואת כל החבר'ה האלה, ומטפס על הגדרות בשיא הלעד. צריך לחזור, להחזיר לאנשים את האמונה. היית אז בדיאטה רצינית כנראה. כן, הייתי ילד, אבל צריך להחזיר לאנשים את האהבה באמת, את הרצון, גם אם צריך להשקיע טיפ-טיפה יותר כסף, אבל אותם ילדים בתוך העיר הזו, הם צריכים לצמוח, כמו שקורה בטורבוק בנתניה, וכמו שקורה בבני יהודה שציינתי קודם. זה צריך להביא פה את התקווה החדשה לאשקלון. בוא נחזור לפוליטיקה, שזה מילה קצת מגונה אצל רבים, אבל באשקלון לדעתי הפריזו לגמרי. 24 רשימות מתמודדות למועצת העיר. הרי זה דבר לא נורמלי. יפי, תראה, קצת קשה לי לענות על זה, כי כל אחד יגיד, אוקיי, למה אתה כן והוא לא? כל אחד בא באג'נדה שלו. תושבי העיר מספיק חכמים בשביל לעשות את ההבחנה הנכונה. אני רק יכול, אלה שמתמודדים, הם יודעים בוודאי, חלק מהם גם ותיקים כמוני, שהעבודה סביב שולחן המועצה היא עבודה סיזיפית שמצריכה, צריך להיות רציני, לדעת לקרוא מאזנים, לדעת לסמן מטרות, לדעת להילחם על עקרונות. ואם יש חבר'ה צעירים כאלה ואחרים שרואים את עצמם נכנסים בשביל לדאוג, אז אני גם מברך על זה, אבל זו מציאות שאין מה לעשות, שצריך להתמודד. אתה רוצה להגדיר צעירים מבחינת גיל? שמע, גם אצלי ברשימה יש צעירים, גם אני משנה... אתה לא רשימה צעירים, אבל יש רשימות... אני לא רשימה צעירים, אבל תשמע, יש אחד הצעירים אצלי, אמר לי, תשמע רמי, צעירים זה לא רק פאבים וריקודים, צעירים זה גם מקום עבודה. אני זה שמייצר להם את מקומות העבודה, אני זה שדואג שהם יחזרו מהאוניברסיטאות וזה, ולמצוא להם את זה. עם הניסיון הפוליטי שלך, כמה מתוך הסמטוחה הזאת של ה-24 הרשימות באמת יכנסו? וואלה יוסי, מה אני אגיד לך? אתה יודע, הנבואה ניתנה לשוטים. זה לא נבואה, תאמר. לא ביקשתי לך להתנבא, עכשיו תאמר. לאמר בתור ספורט ככה? לא, ברור. אני מניח שמתוך ה-24 אולי ייכנסו בין 9-10 רשימות, זה הסדרי גודל שנראה לי. הרבה קולות התבזבזו כפסולים, כי לא עברו את אחוז החסימה, וזה יהיה מאוד חבל לתושבי העיר. אבל אני מקווה ש... אני חושב שאיחוד בין רשימות היה בעצם גורם לאיכות יותר גבוהה בקרב חברי המועצה? בהחלט, בהחלט. יכול להיות. אבל העניין הוא שגם המפלגות הגדולות, כמו שאצלי מפלגת העבודה השכילה להתחבר ולא להפריע עם רשימה נוספת משלה, יכלו להביא תועלת לעניין הזה. אבל הרשימות העצמאיות, כל אחד רואה את עצמו המושיע הגדול, וזה קשה. אבל נעבור גם את זה, יוסי. ראשי העיר, כן. הם מתמודדים לראשי העיר. ראש העיר כאן מכהן זה בני וקנין, ואתה תומך. איך אתה מגיע להחלטה לתמוך במועמד כזה או אחר של ראשות העיר? מה שיכול בעצם להגיד, אם מישהו אחר יבחר, אתה יכול לשבת יותר פה מאשר בעירייה. אני, יוסי, תשמע. אני, למען ההגינות אני אגיד, אני מכיר את בני יותר מ-30 שנה. בני ליווה אותי עוד כשהייתי חבר ועד באשות, עוד לא יושב ראש ועד באשות, תמיד באשות היו מאבקים. במשך שנים אני עובד עם בני, ואני רואה איך בני עובד, ואני רואה מה בני עושה, ויש לי אמון מלא בו, זאת אומרת, ההחלטה שלי להצטרף אליו, זה לא מתוך איזה סידור שאני מחפש לעצמי, זה מתוך אמונה אמיתית שהוא האיש המתאים בעת הזו לאשקלון. אני לא אומר שלא עבור זמנים שצריך לעשות שינויים, להצעיר את העיר, אבל על ציר הזמן הזה, בני הוא האיש המתאים, בזמן המתאים, במקום הנכון, ומתוך ההיכרות רבת השנים איתו, זה מה שגרם לי להתחבר אליו. בני, אני מייצג עובדים, ואני אומר לך שבני הוא איש של עובדים. ראה איזה מהפכה עשינו בחברה העירונית. כולם תחת בשנתיים האחרונות, תחת הסכם קיבוצי, תחת תנאים, בלי לקבל איזה תקציבים מכל מיני פילנטרופים, מתוך הכרה של העובדים מגיע. אז אני חושב שאני הולך איתו בעיניים פקוחות,
בלב שלם, בביטחון מוחלט, שהוא ימשיך להצעיד ולפתח את העיר הזאת למען כלל התושבים. תראה, כל מועמד יש לו איזה רב, לפחות חלק מהם לקחו להם רב. כן. מי הרב שלך? אני אגיד כזה דבר, תראה יוסי, אתה יודע שאני אדם דתי, ואני אדם דתי לא יכול להעיד על עצמי, אבל אני מתפלל 3 פעמים ביום, יש פעמים אני גם עובר מול הטבע כחזן, המשפחה שלי דתית, האור החיים שלי דתי. אני, רבנים אוהב לשמוע אצלהם שיעור, עם כל הכבוד להם, וכשאני צריך רב, אז אני צריך את הברכה ממנו על מה שכבר החלטתי. אתה מתייעץ על הדרך שלך איתו? לא, אני לא מתייעץ. אני בא, אומר... מי מספר 2? לא, לא. אני מקבל את ההחלטות ואני אומר, כבוד הרב, ההחלטה שלי היא כזו וכזו, תן לי רק את הברכה שלך מתוך מאמר חז"ל, צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. בדרך כלל הם אומרים מאמן אחרי מה שאתה אומר? מברכים, זו בקשה שלי שיברכו את ההחלטה. אני לא יודע אם אני יכול להגיד, אבל בוא נאמר, המורה ההלכה שלי זה רבי מאיר מלכה. צדיק, ידוע בצניעות שלו, אבל השתדלתי לא להכניס אותו למערכת הזאת. הדבר היחידי שאני אעשה, זה יום לפני הבחירות, אני אלך לבקש את הברכה שלו להצלחה שלי. זה מה אני אעשה. איך אתה מסביר, אצלך הרב מאיר מלכה לא כל כך מעורב בפעילות שלך, אבל הרבנים האחרים, הרב ברדה, הרב פינטו, נכנסים לתוך פוליטיקה שבזה וזה כמעט מוקצה מחמת מיאוס אצל הרבה אנשים. קשה כשאתה רוצה לדבר על הרבנים. תשמע, מה לעשות, גם ברמה הארצית הרבנים מעורבים, ומה לעשות שגם לרבנים יש אינטרסים, עם כל הכבוד. אלה מקיימים חצר פה ואלה מקיימים חצר פה, ואם החסידים נשמעים לך, אז אדרבה ואדרבה, והם בוחרים לעצמם את הדרך. לא רוצה להגיד לך, קטונתי מלהבין את העניין הזה. אתה מבין למשל את הרב ברדה שהחליט לתמוך באיתמר שמעוני? אני לא רוצה. או את הרב פינטו? אני מאוד מכבד את הרב ברדה, אני גם נהנה משיעורים. אני חושב שהוא טעה? אני גם משתתף מדי פעם בלמלות המצברים הרוחניים שלי. יש לו אינטרס? אבל לא, אני לא, חס ושלום, אני לא אומר מילה בעניין הזה. אני חושב שהרב ברדה, הידיעה התורנית שלו היא ענקית, היא אדירה, והוא הגיע להחלטות האלה מתוך הבנה שלו, אף אחד לא יכול להיכנס. אבל מתוך זה שהוא תושב אשקלון ומקיים פה ישיבה גדולה ומקיים שיעורים, כמו שאתה אומר, הוא לא היה צריך להיות אדם ניטרלי ברמה הזאת כדי שכל הציבור יהיה איתו? בוא נאמר. הרי הוא פחות או יותר היום, אפשר לומר, בוא נגיד 50% מהציבור לא מסכימים עם הדעה שלו. אני לא יודע, לא בדקתי, אבל כבודו של הרב ברדה... לאדם פוליטי יותר מאשר. אני לא, תשמע, בכלל אמרתי מי הרב שמורה לי הלכה, אבל הרב ברדה, אני מכיר אותו שנים, והוא אדם שיש לו תרומה אדירה לעיר הזו, אבל אי אפשר להיכנס לשיקולים האישיים שלו, כי זה מעבר... אתה יודע אותם אגב ולא רוצה להגיד, או שאתה לא יודע? לא. יוסי, אני עסוק בעולם שלי, בעשייה שלי, יש לי מספיק. אני אומר לך, כשאני מצליח להביא לעובדי עיריית שדרות בתקופה הקשה הזאת, מדי חודש את המשכורת שלהם, והיה זה שכרי, אני אומר, כשאני נכנס לישון בלילה על יצועי, אני מבקש מבורא עולם, תן לי את הכוח להמשיך, למרות שזה מגיע להם במובן מאליו. אז אני לא נכנס לשיקולים של הרבנים, אני מספיק. אבל יש להם את החשיבה שלהם ואת הרצון שלהם, ועם זה הם הולכים קדימה. אחד הדברים הבוערים בקרבי בקדנציה הבאה, שידעו תושבי אשקלון, זה צריך בדחיפות לפתח פה בית ספר טכנולוגי ברמה, שלא כבר השוט מתרוקנת מהדורות הוותיקים. אין לנו מספיק בעיר הזו קרסמים וחרטים NC, אין לנו מספיק חשמלאים, אין לנו מספיק אנשי הייטק. ואחד ההבנות שלי עם בני, שאנחנו נפתח בית ספר מהסוג הזה, כי הוא באמת משהו שמביא לך מזור. אין תסדר לי עבודה באיזה ג'וב כזה. היום השוט היא מקום עבודה מכובד, חברת חשמל הוא מקום עבודה מכובד. הצעירים שלנו שואפים להיכנס למקומות האלה, אבל אנחנו מאבדים את מקומות העבודה האלה, כי החבר'ה האלה, לא, אין להם איפה ללמוד. וזה אחד הדברים ששמתי נר לרגליי, להיאבק בעבורו כשאני אהיה בפנים, ואני מקווה שאני גם אצליח בעזרת השם. בוא ככה לקראת סיום, אל תתנבא, תהמר אבל, כי כן. ראש העיר הבא. בני וקנין. זה סגור? סגור. והדעה שיש בעיר אשקלון, שהיא מפוצלת, ובאמת יש קולות שאתה
שומע שזה לא בטוח. מה זה עושה לך? שמע, אני נמצא בציבוריות הרבה הרבה שנים. אז זה נכון שקמפיין עושה את שלו בצבע ושלטי חוצות ואווירה עושה את שלה. אבל זו הזדמנות גם בשבילי לקרוא למועמדים בלי יוצא מן הכלל, אבל בעיקר גם לבני וגם לאיתמר, לשמור על איפוק, לשמור על סובלנות. אתה גם שומע את הקולות מהשטח? שומע, על עימותים אני שומע ואני קורא ואני רואה, וזה לא ראוי לעיר כמו אשקלון, כי תמיד חיינו פה בסבלנות ובסולחנות, וצריך לעבור את התקופה הזאת, ומה שיהיה בעזרת השם הקדוש ברוך הזה. אבל לשאלתך, אני מאמין, זאת אומרת, גם בחושים האישיים שלי, אני חושב שבני יבחר, ככה אני רואה, אבל בראש השנה נחתם מי יבחר, ככה זה נראה לי. רמי גואטה, תודה רבה.